בשבוע הבא, בבת אל הבתולה. תגידי לי, מה נסגר? למה אנשים רוצים לחבק אותי? זה, אתה לא הולך יותר. בת אל לא חזרה אתמול הביתה, היא לא עונה לי קום. תכבות דרך בת אל הבתולה. אני נראה לי שאתם לא מתאימים. מיכאל, אתה פשוט פחדן, אתה יודע את זה? הבחור שלך מהנמל אישר שהמשלוח הגיע היום? כן. Last from the past, אה? כן. מי עושה דבר כזה? אח גדול? עושה דבר כזה? יש מוכרחה לספר לך משהו על אהובה. בת אל הבתולה, סדרה חדשה. שני עד רביעי ב8 בהוט בידור, בהוט VOD וגם בהוט פליי. הוט, הבית של היצירה הישראלית.